thank you for joining us and in the candle lighting of the first night of Hanukkah. We're here next to near the Gaza border with the Golani soldiers. We're here to hope everybody has a wonderful Hanukkah. It's a little bit cold here. It's a little bit in the shetach, how we say. We'll be happy if you guys join us. This is Dan. He's from the Golani, and we're going to join him and his friends. Let's go inside. חכה רגע, איפה אתה תתקלית? איפה אתה תתקלית? היי. So here we have Gabriela. She's a תצפיתנית. Hi. Her and her friends will have with us the Hanukkah. חג שמח. חג שמח. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו מצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. מעוזו ישועתי וחנאי לשבח אימון ותפילתי לשנה ולשבח חנוכת המזבח. הנרות הללו שאנו מדליקים, הנרות הללו שאנו מדליקים, על הניסים ועל הנפלאות ועל התשועות ועל המלחמות שעשית לאבותינו, שעשית לאבותינו בימים ההם, בימים ההם, בימים ההם בזמן הזה. באנו חושך לגרש וידינו אור האש, כל אחד הוא אור קטן וכולנו אור איתן. סור החושך חדשות, סור מפני האור, סור החושך. So we have almost 1,000 people from around the world watching us right now. We're going to let everybody eat a... Thank you for lighting the candles with us. חג שמח. חג שמח. חג שמח. תגידי חג שמח. חג שמח. guys from company C. חג שמח. חג שמח. זה עדיין בלייב כאילו? בלייב? חבר'ה, יש שם מדע סבב. חג שמח. שמח. יאללה, חג שמח. חג שמח. Happy holidays, it's the festival of lights. Smile, be happy, and keep warm. יאללה כולם, זה היה בגיחה על המגל שלו. יאללה. לא מוקיטו. Thank you guys.